סרטון של חייל, נראה לי מילואימניק, מתקשר למלון בעזה, והוא אומר שהוא רוצה להזמין חדר, והאיש קבלה שם שואל אותו לכמה לילות, ולא, מנהלים איזושהי שיחה. ואז הוא אומר לו, אני רוצה בעצם 20 חדרים, אני בא עם חברים, כל השיחה מתנהלת באנגלית, ואז הוא אומר, אבל אני מגיע בהקש בגג. אז הוא לא מבין כי הוא אמר הקש בגג בעברית, ואז הוא אומר, זה ממש פשוט, אני מגיע, אני נותן לך מתנה, ואחרי 5 דקות, ואז הוא אומר כזה, I give you another present, וכולם מתפוצצים מצחוק. אני התחלחלתי כשראיתי את זה. אז קודם כל התחלנו מזה שאנחנו בסיטואציה של לחימה, סיטואציה שהיא מאוד מאוד טעונה ונפיצה, גם ליטרלי וגם לא. וכולנו חווים את האזעקות, כולנו חווים את החברים, את בני המשפחה שנמצאים בעזה או במילואים במקום אחר. כולנו ללא ספק עם מצבים מרוטים. ובתוך כל זה יש בשבועות האחרונים הרבה הרבה דיבור על אחדות, שנראה לי שלא היה קיים כבר הרבה מאוד זמן. ויחד עם זה נראה לי שבתוך האחדות הזאת שאנחנו מנסים להציג, יש גם הרבה מאוד דעות שונות. כשנכנסתי לפה ישר, באופן טבעי אני ככה מקטלג את האנשים שיושבים, ואני מניח שגם אני כשנכנסתי עם הכיפה על ראש, ישר יודעים להגיד לאיזה זרם אני שייך, מה הדעות שלי עוד לפני שפגשו אותי. אני קצת רוצה לתת איזושהי אנטיטזה, איזושהי נקודת מבט אחרת לכל הסיפור הזה של האחדות בעם ישראל. הנקודת מבט הזאת ככה התבססה אצלי פחות או יותר מאז הפגנת החרדים. דווקא אז, אירוע שלכאורה, בקושי זוכרים אותו, ההפגנה היא, כשלא כל כך הקדשנו לה זמן מקלדת, דווקא היא סימנה אצלי את השינוי. את השינוי במבט של האחדות בעם ישראל. אבל הימים הם ימי מלחמה, ואסור לנו לדבר על דברים אחרים. אם מי שמדבר על דברים אחרים שהוא לא אחדות וקונצנזוס, הוא ישר נתקל במטר של גבות מורמות. ואני דווקא אני משתלחת לזה, שאף אחד לא שמע אותם. אני אגיע איתם בהפגנה הזאת, וזכותם לסרב להתגייס. אני תומכת מספר אחד בסרבני מצפון. אני חושב שזו זכותם, אפילו אם זה מטעם דתי. תמוך בהם, ואני אהיה איתם בסוף הדרך, ואני חושב בתור פלסטינאית, יש מחנה משותף ביני בתור פלסטינאית, ערבייה, לבין דתי. נוח לנו במקום הזה, נוח לי לקטלג את עצמי כדתי לאומי, אני מניח שאנשים אחרים נוח להם לעצמם לקטלג, והתנועה הזאת לנסות כל הזמן להתאחד, והפור היתוך, והבוא נמסך את עצמנו לאיזושהי חברה אחת מאוחדת, מרגיש לי קצת מאולץ מדי, מרגיש לי שאנחנו עושים את זה לכבוד המלחמה, אולי כדי שבחזית ירגישו שהעורף איתן, אבל אפשר גם להסתכל על זה בצורה אחרת. יכול להיות שלא נועדנו להיות מאוחדים, יכול להיות שזה בסדר שנהיה 12 שבטים עם אוטונומיה מחשבתית ואפילו אוטונומיה טריטוריאלית שהיו ל2.5 השבטים בזמנו. זה בסדר לא להיות כל הזמן אחד לתוך ה... אני חושבת שאם יש דבר שהוא מאוד בולט בשיח לאחרונה, זה שכל פעם שמישהו שמאלני מעז לפצות פה, אומרים לו, מה זה, אחדות, חיילים מקיזים דם, איך אתה זה, ונותנים כל מיני הסברים ללמה אסור בעצם בזמן הזה להביע דעה. וככה דניאל, שהוא מארגון פלוגתא, שהפנה אותי למקורות, שבתוך המקורות התנכיים פתאום אנחנו רואים שיש איזה שהם צידוקים לזה. יחד עם זה, אני חושבת שלא כל אחד שהוא קורא את הדברים האלה באמת מסכים איתם. הלחימה גובה את חיים של חיילינו, וסיוע הומניטרי ממשיך לזרום לערביי הרצועה. תרופות, חשמל, מים ודלק. למרות החוף שתופח, קו המתח שנפגע מרקטה תוקן, במצב כזה מנתקים את החשמל. הבעיה שלי עם הטיעון הזה, שהוא מכין עובדות שקריות, שכל הזמן חוזרים עליהם, ואז כל המנחים שהם באמת. כלומר, אין סיוע הומניטרי של... חשמל ומים מוכרים לעזה מים, בכסף, כן? וזה שוק בעצם, זה שוק שבוי, מה שקוראים. זאת אומרת, אין ברירה אלא לעזה לקנות מים מישראל. עכשיו,
אפשר לדבר על זה שזה אולי, האם זה הגיוני או לא, שאנחנו נמכור להם דברים, אם אנחנו נלחמים בהם, העובדה שזה מצויר שוב ושוב כסיוע היא בעייתית, בגלל שזה יוצר מציאות שהיא לא נכונה. יש אמת אפורה, זה שקר אפור, האמת אפורה, לא משנה איך מסתכלים על זה. כן, ויש, הוא טוען שיש פה שקר שהוא מוחלט. אין פה סיוע מוניטרי, יש פה מכירה. וזה שחוזרים על זה שוב ושוב, לוקח את האנשים למקום יותר קיצוני בדעות שלהם. לוקחים את זה לצד הרגשני. צריך לתת להם את החשמל, ולא בגדר הלוגי, כי בגדר שימותו, שיחמקו. השאלה היא מה לכתוב, מנתקים את החשמל, השאלה אם זה מקביל שימותו. יש שאלה אמיתית. סליחה, אני רוצה לענות. שאלה מעניינת. זה פרשנות שכל אחד יכול לקחת, מי שמבין מה זה חשמל, ואני מניח שכל אחד מבין מה זה חשמל. אני יכול להבין שכשאין חשמל, אם לא היה פה חשמל, אני לא מבין במדרגות עכשיו הרבה מאוד, נכון? ולא היה מה לי. שווה באנשים לא מבינים מה זה אומר, לתק חשמל, כי נראה אף פעם לא נתקן את החשמל. הם לא מאחלים מישהו למות, הם מאחלים לו שיתנו את החשמל. פרשנות שלך, זה שהם לאחל למות, זה רק פרשנות שלך, לא בטוח, זה מה שהם התכוונו. תלמידה שלי שאלה אותי אם שמאלנים הם בכלל יהודים. ואיפשהו ככה בין לבין נראה לי שאיבדנו משהו מההיגיון או מהקול הצלול. ומהצד השני אנחנו גם יכולים לראות את האשמות הבלתי פוסקות בפשיזם, כל פעם שטיפה אנחנו לא אוהבים לשמוע, או סטיית פיות לא פחות נוראית גם מהכיוון השני. קורא למישהו הרגוש ולא ערבי, יכול לקרוא ליהודון, זה אוטומטי, שם אותך מעליו, התפיסה שלך, ואז כשהוא מתחתך, אולי אפשר לעשות לו כל מיני דברים שאתה לא יכול לעשות למישהו שמקביל אליך, בסדר? אם היהודים במלחמת העולם השנייה לא היו יהודים, היו יהודונים, אז כנראה שאפשר להרוג אותם. אז אם הרבוש הוא הרבוש והוא לא ערבי, אז אולי אפשר להרוג אותו. יכול להיות שגם אנחנו קצת, אני קצת, היה לי נורא כיף לזוז שלא בנוח בכיסא שלי, להגיד, טוב, אני הייתי בטוח שאני ימני, אבל אולי לא בכל מקום, אולי פה זה קצת אחרת. ואני בטוח שהיה גם דעות, אתה אמרת את זה מהצד שלך קצת, הייתה פה דעה שפתאום ראית שהימנים לא מפלצות. אני רוצה להגיד לכם שזה מאוד מאוד יפה לראות שבאים לי פה הרבה, איך נקרא לזה, הגדרות שונות של בני אדם, של דעות וכל מיני תובנות מהחיים, באים לכאן ומצליחים להשב את זה לשיחה. וכאילו יוצרים איזושהי אחדות שהמטרה שלה זה דו שיח נקי, דו שיח שמאפשר לאחרים גם להתבטא בו. וזה מה שלפי דעתי מאחד ויוצר אהבה.